היום זה נהיה טרנד, נתנאל. בן אדם מתגרש. בן אדם הודיע שהוא מתגרש, או גילו שהוא התגרש. או בן אדם העלה איזה פוסט שהוא מתגרש. במקום לפקוט עליו, במקום לרחם עליו, במקום של להתפלל עליו, להתפלל על הילדים שלו, הולכים מכפישים אותו, כותבים עליו דברים, ממציאים עליו דברים, מדברים עליו, רומסים אותו, רוצחים אותו, מכבידים עוד יותר על החיים שלו. ואני אומר, זו יהדות? אתה שומע שמישהו התגרש, אתה מתחיל להמציא סיפורים, למה הוא התגרש? מתחיל להסיק מסקנות, בי, מו, מי אתה בכלל? זו יהדות? שמעת שאדם מתגרש, אז אתה עכשיו נהיה פתאום גאון הדור להבין למה? אתה אמור לרחם עליו, כי מי שעובר גירושים עובר גיהנום. אתה אמור לבכות עליו, כי גירושים זה אחד הדברים הקשים ביותר לעבור. אתה אמור לעזור לו. אתה אמור לרחם על הילדים שלו, שעכשיו ההורים שלהם הולכים לחיות בנפרד והם מתחלקים עכשיו. אתה לא אמור לרדת עליו. אתה לא אמור להכביד עליו. אם אתה עושה את זה, אתה איבדת את היהדות שלך. אתה לא רק שאתה לא יהודי, אתה ספק בן אדם. אנשים שמתגרשים, דעו לכם, אם הגיהנום שלהם נגמר מהר, הם עוברים נס. כי להתגרש זה גיהנום, ולעבור את הגיהנום הזה זה ניסים גדולים. לכן, כשאתה שומע אנשים מתגרשים, תרחם על האנשים האלה. במיוחד תרחם על הילדים שלהם. ומי שלא עבר גירושים בחיים שלו, או לא גדל בבית שעבר גירושים, שיגיד תודה לקדוש ברוך הוא. כי אחד הדברים הכי קשים בעולם זה גירושים. במיוחד לילדים. אז אל תוסיף על מה שכבר קשה להם. תהיה יהודי. השתגענו. לא יודע מה קרה לנו. שומעים שמישהו עובר צרה, עובר קושי, עובר משהו. במקום לרחם עוד מתאכזרים. אנשים חולניים. לא מספיק שהזוג הזה והילדים שלהם גם ככה עוברים את מה שעוברים. גם ככה כבד עליהם מה שהם עוברים. גם ככה לא קל להם מה שהם עוברים. אתה עוד מוסיף עליהם משקל ומכביד עליהם בחיים. לכן תדעו לכם, רבותיי, שאתם שומעים שלמישהו קשה או מישהו עובר קושי, אל תדברו מילים, אל תכפישו הכפשות, ואל תהיו מאלה שרואים עתידות, מה יהיה איתו, למה הוא עשה את זה, או אלה שיודעים נסתרות גם יודעים למה זה קרה. אל תחשבו שאתם מבינים למה, ואל תחשבו שאתם אלה שיודעים בוודאות למה זה קרה ומה יקרה. מי אנחנו בכלל? מי אתה? מי אתם? מי אני? תזכרו שאם נשפוט מישהו, אם נכביד על מישהו, אם נלעג ונצחק על מישהו שעובר את מה שעובר, זה יחזור עלינו. זה יחזור על הילדים שלנו. כי אם תשמח בנפילה של מישהו, או תנסה לחשוב שאתה יודע למה הוא נפל, אתה הבא ליפול. כי הפוסל במומו פוסל. תזכרו את זה.